אתם חווים תחושה של דיכאון, אין לכם חשק לעשות כלום, אין לכם חשק אפילו להתקלח, לא בא לכם לצאת מהבית, לא בא לכם לעשות שום דבר. אתם מרגישים שאין טעם, אולי אפילו אין טעם לחיים. אתם כל הזמן עייפים, כל הזמן רוצים להיות במיטה, לא בא לכם לראות אף אחד, לא בא לכם לדבר עם אף אחד, לא בא לכם להשקיע בעצמכם, להתקלח, לעשות משהו בשביל עצמכם, כלום. פשוט כלום. ואתם לא מרגישים כלום. פשוט ניתוק כזה של חוסר חשק. יש תסמינים לדיכאון, ובסרטון אחר דיברתי על התסמינים, אבל איך אפשר לטפל בדיכאון? מה אפשר לעשות? בסרטון הזה אנחנו הולכים לדבר על זה, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על טיפול בדיכאון. איך אפשר לטפל בדיכאון? אז קודם כל, דיכאון יש לו כל מיני תסמינים משלו, צריך להבין שגם לדיכאון יש רמות שונות, ולהיות סתם עצוב זה לאו דווקא דיכאון. יכול להיות שאנחנו כרגע עצובים וזה בסדר רגע לתת לרגיש הזה להיות, ואז הוא עובר ואנחנו ממשיכים הלאה. דיכאון יש לו גם תסמינים של חוסר חשק. לא בא לי אפילו להתקלח, לא בא לי אפילו להשקיע בעצמי, לא בא לי אפילו לאכול, לא בא לי כלום, אני רק רוצה להיות במיטה ולא לעשות שום דבר, אני לא מרגישה שום דבר, לא מתחשק לי שום דבר. במצב של דיכאון צריך באמת לגשת לטיפול. כמובן יש כל מיני רמות שונות של דיכאון, יש כדורים פסיכיאטריים שיכולים לעזור ולהקל, אך עם זאת חשוב שלא להסתמך רק על הכדורים הפסיכיאטריים, אלא באמת ללכת לטיפול רגשי. דיכאון נובע בגלל משהו בעבר שקרה וקשה לנו להכיל אותו. משהו שקרה שאנחנו מרגישים תחושת פספוס או חרטה לגביו, וקשה לנו בכלל שהדבר הזה קרה לנו. משהו שקרה לנו בעבר ולא עיכלנו או איבדנו אותו בצורה טובה ואנחנו לא יכולים להכיל אותו רגשית. ואז יש לנו דיכאון בגלל הדבר הזה. מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לטפל בזה זה איך לטיפול רגשי, כמו פסיכותרפיה דינמית, שבמהלך הטיפול אנחנו מדברים על הרגש. מה קרה שם דבר ראשון? איך אני מרגישה לגבי מה שקרה שם? למה אני מרגישה תחושת פספוס? מה היה קורה אם? להתעסק בעצם בדבר הזה ולקבל ולהכיל את זה. כשיש משהו בעבר שיכול להיות גם מעסיק אותנו וחושבים עליו ואיך זה קרה לי ולמה זה קרה לי ומה אם ואיזה פספוס ואיזה חרטה. הדבר הזה תוקע אותנו בעבר ואנחנו יכולים להרגיש דיכאון כי אנחנו מרגישים שאין לנו יותר מה לעשות. זהו, נהרסו לנו החיים. בגלל הדבר הזה נהרסו לי החיים, אין יותר טעם לחיים, אז קשה לי לחוות את הכאן ועכשיו, להיות נוכחת, לראות את העתיד, ליהנות מהחיים, לאהוב את החיים. אני לא יכולה, אני מרגישה שבעצם מה שקרה בעבר, זהו, הרס לי את הכל, אז אין לי יותר חשק. לא בא לי להתקלח ולא בא לי לעשות. עכשיו, יכולים להיות כל מיני דברים שיכולים לגרום לזה. זה יכול להיות אפילו שבגיל 15 עברתי פרידה ממי שהיה אז אהוב ליבי, והיום אפילו בגיל 40 אני מסתכלת על זה ואני אומרת, אם היינו מתחתנים, החיים שלי היו אחרת והחיים שלי היו יכולים להיות טובים יותר. שוב, כל מקרה באמת לגופו. צריך לדבר על זה, לעבד את זה, לעכל את זה, בעצם לאפשר לעצמי כן להמשיך את החיים. לצערי לפעמים אנשים עושים טעות ומנסים רק כדורים פסיכיאטריים, רק טיפולים שכוללים כדורים פסיכיאטריים או כל מיני חומרים פסיכיאטריים אחרים, או לדוגמה טיפול בנזעי חשמל. זאת אומרת, אלה טיפולים שהם חיצוניים. אני לא אוכל להכיל את הסיטואציה שקרתה לי בעבר, אני לא אוכל להכיל אותה רגשית ולעבד אותה, אלא אני פשוט מנסה לפתור אותה בכל מיני דרכים חיצוניות. זה לא ייתן את הפתרון המיטיב. צריך עדיין טיפול רגשי, לעבד את זה, לעכל את זה, מה היה שם, להכיל את זה. ברגע שאני אוכל להכיל את זה, אני אוכל להמשיך את החיים שלי. ברגע שאני לא מכילה את זה, אז החיים שלי נעצרו שם. וברגע שהחיים שלי נעצרו שם, אז אין לי טעם לחיים עכשיו. ולכן אני ארגיש את הדיכאון שאין לי חשק לכלום ולא בא לי לעשות כלום. ואני לא רוצה בכלל לחיות אולי, או שאני מרגישה שאין בכלל טעם לחיים. או שאין לי בכלל חשק או מוטיבציה לעשות שום דבר בשבילי, לעזור לעצמי. כי מבחינתי זהו, החיים שלי נגמרו שם, ברגע שהדבר ההוא קרה לי בעבר. חייב להתייחס לזה ולטפל בזה. צריך ללכת לטיפול פסיכותרפיה דינמית. חפשו מטפל או מטפלת שיש לכם חיבור איתו או איתה. זה מאוד מאוד חשוב שיש לכם חיבור ואמון ופתיחות וכנות. ומה שחשוב זה לדבר על זה. בטיפולים של פסיכותרפיה דינמית, המטפל לא מוביל אתכם, אלא אתם מובילים. הוא לא ישאל אתכם על הדבר הזה, הוא לא ייקח אתכם על הדבר הזה באופן
שמוביל אתכם לשם אם אתם לא מעלים את זה. הוא ישאל כמובן שאלות וינסה לגשת למקרה הזה שהוא בעבר, אבל הוא לא יקפה את עצמו עליכם, והוא לא יקפה עליכם לדבר על כך. ולכן, המלצה שלי אישית, דברו על זה, תפתחו את זה. נכון, אזור הנוחות הוא לא לדבר על זה ולא לפתוח את זה. אנחנו בדרך כלל רוצים להישאר באזור הנוחות, ואם לא מכריחים אותנו לצאת מאזור הנוחות, אז אנחנו לא יוצאים. תכריחו את עצמכם, מכיוון שהמטפל או המטפלת כנראה לא יכריחו אתכם לצאת מאזור הנוחות כדי לטפל בזה ולפתור את זה, כדי לגעת בשורש של הדיכאון. ולכן אני ממליצה לכם, תדחפו את עצמכם לצאת מאזור הנוחות. במקומות שבהם אתם מרגישים שאתם לא רוצים לדבר על זה, תדברו על זה, תשתפו, תפתחו. ככה אתם תצליחו להוריד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, ולהגיע לעומק, לשורש, ולגעת בסיטואציה עצמה שקרתה בעבר, שתוקעת אתכם ומשאירה אתכם בדיכאון, ופשוט מונעת מכם לנצל את החיים ולחיות את החיים. במקום לחיות את החיים, אתם שורדים אותם כי צריך, או כי לא נעים לכם, או כי משהו כזה או אחר. במקום לחיות וליהנות מהחיים, ממה שיש לחיים להציע לכם, ויש הרבה דברים לחיים להציע לכם, במקום זה אתם חיים בעבר, בגלל שקרה שם איזשהו משהו שאתם לא יכולים להכיל אותו, ונתקעתם שם. שימו לב, אני מזכירה, דברו על זה גם אם לא נוח לכם, וכמובן למצוא מטפל או מטפלת שאתם יכולים להרגיש יותר בנוח באמת לפרוק ולשתף ולשים את כל הדברים על השולחן. אם הסרטון הזה עזר לכם ואפילו קצת, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, ונתפגש בסרטון הבא. ביי!